היא גדלה בעיר יהוד, ביתם של נחמה ואברהם, ואחות הקטנה של משה ושלומי. מגיל צעיר התחברה למוזיקה, ובזכות זה שהיא ראתה את אח שלה שלומי מנגן, היא למדה לנגן גם כן. אלבום הבכורה שלה יצא בשנת 1990, למעלה מ-30 שנה, שהיא חלק מתעשיית המוזיקה הישראלית. היא כתבה והלחינה לעצמה ולאמנים אחרים, מופיעה והוציאה עד עתה 8 אלבומים. יש לה בת בשם דנה, ובשנת 2019 היא קיבלה פרס מפעל חיים. ערב טוב, לאה שבת, מה נשמע? ערב טוב, בסדר. יו, תשמעי, 30 שנה בתעשייה, זה לא צחוק, זה וואו. זה עדיין מרגש אותך? כן. כאילו כשאת כותבת, מוציאה שיר חדש, כן, זה, כן, את שמה? כן, כן. עכשיו זה קורה לי ממש בימים אלו, אני כתבתי כמה שירים חדשים, כתבתי והלחנתי, ואני מתה עליהם, אני מנגנת אותם, אני אפה על זה, חבל על הזמן, מהמם. אפילו אני קצת הופתעתי, לא כי זה לא מרגש אותי יותר, אבל במידה הזאת, שזה כל כך, אפילו אני, זה נורא שימח אותי, נורא שימח אותי. מדהים. זה היה מאוד מאוד חזק הדבר הזה, מאוד מאוד שמח. מאוד, אפילו מאוד. ש-30 שנה זה עדיין מרגש. אותי כן. מדהים. אז בואי נדבר על הסינגל שלך. זה, את, בעצם, זה שיר שכתבתי עם אבי אוחיון, כן. וזה פעם ראשונה שאת יוצרת שיר מההתחלה ועד הסוף, כאילו עם מישהו נוסף, נכון? תמיד זה... נכון, נכון, זה בדרך כלל לבד. מה שאני כן עושה מדי פעם זה אני לוקחת נגיד מילים של כותב, זה לא קורה הרבה, אבל אם אני רואה משהו יפה מאוד, שמדבר אליי, אני לוקחת. אבל ממש לכתוב ביחד עם אבי, זה באמת, היו כל מיני ניסיונות, אבל זה גם קרה, זה שיר שנכתב והוקלט. כן. ויצא ונורא מצליח, תודה לאל, וזה כיף. מאוד נהניתי לעבוד איתו, תשמי, זה, הבן אדם מוביל אותך כמו ריקוד, זה כמו ריקוד. כן. זה לא כזה מין, זה נורא זרם. זה שיחה, זה שולחן מלא ממתקים. כן, את היית שם, אני רואה. לא, אני אחרים ששלחו לי תמונות משם, אני לא כותבת. הוא נורא קל, והוא נורא בתוך זה, וזה היה נהדר. זה כאילו דרך שאת מכוונת אליה, כי דיברת על זה קצת, על הרצון הזה להתחדש, להתעדכן, כזה עם הדור היותר צעיר, אז כאילו זה אולי עוד כיוון? כן, תראי, זה סוג של איזה מין הבנה חדשה ואיזה מין סוויץ' כזה, לעשות אחרת, לעבוד עם אנשים אחרים, כן לעבוד עם האנשים שעושים את כל הלהיטים, את יודעת, ואני חושבת שאבי גם נורא התלהב, מפני שהחיבור שלו איתי גם היה לו מדליק. זה גם לא, בשבילו זאת הייתה. כל מי שמתחבר איתך זה חיבור מדליק. איפה בכלל הדיון כאן? ברור, מה זאת אומרת? נכון, נכון. אני מסכימה איתך, אבל פה יש עוד איזה משהו. כן, מדהים. וכן, וזה... התחברתי לדברים שקודם... זה לא היה בדרך שלי. אפשר לעשות שירים בכל מיני דרכים, עם כל מיני אנשים. ברור. ועכשיו אני בוחרת בדרך הזאת, אבל, את יודעת, אני שמתי לב שאני לא יכולה להגיד על שום דבר... שזה מה שאני אעשה תמיד, את יודעת לא, יותר זה. לא, מה פתאום, ברור שלא. כבר עברנו את הגיל הזה. כן, עברנו את הגיל הזה, זה יותר של ויותר. של להיות טוטלי, ואני עד הסוף, כן. כן, לא, אפילו יודעת, את אומרת משהו, מחר זה יכול להיות כבר לא אחר, מדויק, כן. את יודעת, כבר, את כבר זה אפילו באותו יום יכול להיות. השתנות. ממש, באותו כן. יום כמה וכמה פעמים. ממש ככה, אבל בואי נדבר קצת על הילדות. הבית ביהוד, מה את זוכרת, בית מוזיקלי? לא. לא היה בית מוזיקלי, מה שהיה בבית מהבחינה הזאת זה שאבא שלי היה רקדן ריקוטי בטן מדהים. כן? מדהים, אני רק עכשיו יודעת כמה, את יודעת, אז זה היה לי הכי טבעי בעולם, שאבא שלי רוקד ריקודי בטן. איזה קטע. הוא ואחותו הם היו ממש צמד והם הופיעו בכל הסמכות שבר מצוות, חתונות, בר מצוות. ממש הופיע עם זה, וואו. אז הוא היה נורא, הוא היה מלא, מפוצץ בקצב, אבא שלי. מאוד אוהב קצב, הוא אוהב שירים שמחים, הוא אוהב דברים שהוא אוהב דברים שנדלקים ומתפוצצים, זה הקטע שלו. אמא שלי, כשהיא נקטה את הבית, היא הייתה מזמזמת לעצמה מנגינות. זהו, זה מה שהיה, והאמת שבשושלת התגלה לנו ש... סבתא שלי נגנה על עוד. וואו. אימא של אימא נגנה על עוד.
ואח של סבא שלי, אבא של אמא, ניגן על בנג'ו טורקי. יש כזה כלי שנקרא. כן, כן. אנחנו לא הכרנו, לא ראיתי את סבתא שלי מנגנת. זה היה כשאני, עוד לפני שנולדתי, אבל אני מחברת את זה להמשכיות, לשושלת. לבן דורי, שזה עובר ב... כן, בדיוק, כן. בדרך הדם והנשמה ו... אז המוזיקה באמת עברה אלייך ולשלומי אחיך, ובאמת את בתור ילדה ראית אותו מנגן על הגיטרה, וזה עשה לך רצון לנגן גם, אהבת? וואו, אני פשוט, כן, אבל זה לא רצון סתם. זה הכל, דעת, זה... שמה הבן שאת רוצה להיות גם זמרת ויוצרת, או שזה הבנות של שלבים מאוחרים יותר? אני לא זוכרת להגיד לך בדיוק, אבל זה מה שהייתי. מהרגע שיכולתי להבין אולי משהו, או לחשוב איזה משהו, זה מה שהבנתי. זה מה שידעתי. זה מאוד מאוד חזק אצלי המוזיקה, את יודעת, זה הכי חזק שאני מכירה. זה מעבר לכל מיני דברים, זה מעל, זה מתחת, זה בצדדים. אין לזה בכלל, אין לזה מגירות, אין לזה מגירה, זה הכל. זה רוח, זה נשמה, כן, זה הכל. מדהים. כן. בואי נדבר רגע, באמת הרווחת המון המון דברים בחיים, ואני רוצה שנדבר רגע על האבדות, כי בשבע שנים איבדת את שני ההורים, וגם את אחיך הבכור, משה. איך מתמודדים עם כל כך הרבה אבדות? אומנם זה שבע שנים, אבל עדיין זה אנשים הכי... יש איזה מנגנון כזה שמפתיע אותי גם, אני בכלל... אני לא ידעתי איך אני אמשיך לחיות עם אחד מבני משפחתי ימותו. לא ראיתי את עצמי מסוגלת להתמודד עם זה, ואז כשזה קורה, את פתאום רואה שאת מסוגלת להתמודד עם זה, שזה אפשר להגיד בסדר. בלוויות אני מתאבלת בצורה שאי אפשר לתאר. אני בוכה, אני קוראת בלוויה של אחי... משה, שמתי, זרקתי על עצמי חול, על הגוף, ככה, את יודעת. היית קרובה אליו? מאוד, מאוד. מאוד. וזהו, וזה מתישהו, את יודעת, זה הופך להיות החיים עכשיו. אין אמא, אין אבא, אין אח, זה עצוב, זה כואב מאוד. בסדר, אני מנסה... תקרים למה שיש, נשאר שלומי. תודה לאל, כן, יש הרבה, אבל אני גם, את יודעת, אני גם, יש לי את התמונות שלהם, ואני מתקשרת איתם, ואני מדליקה כל יום שישי נער, ולפני כמה זמן דיברתי עם אחי, אמרתי לו, דבר איתי, דבר איתי, משה, דבר איתי. את יודעת, אני מחפשת כל מיני דרכים, זה, אבל זה בסדר. אני שמחה. יש לי באמת, שיהיה בריא את שלומי, יש לי את הבת שלי, כמובן, דנה לה. זה קירב בינך לבין שלומי יותר? כן, כן, לשמחתי זה קירב, כן. בטח דאגת מאוד שהושפז עם הקורונה? מאוד, כן. הייתי עסוקה בלהתפלל, בתפילות, בלעשות לו, את יודעת, להיות בעניין הזה במיליון אחוז, ועד כדי כך שאת הפחד הגדול שלי התחקתי, כי באמת... שחס וחלילה יקרה לו משהו? כן, זה היה כל הזמן, אבל את כל הכוח שלי ואת כל הזה, שמתי בתפילות, בברכות, מה לזה, פה, בללכת לשם, בלברך, ולבקש את הרב הזה שיתפלל, ולבקש את הרב הזה שיתפלל, ואז באיזה סעודת שישי אצל חברים שלי בשכונה, התפרצתי ככה, התחלתי לבכות נורא והכל. כן, אני לא יכולה לדמיין ששלומי, את יודעת, אני לא יכולה לדמיין, אנחנו מאוד קשורים, מאוד מחוברים, אנחנו סוג של תאומים. כן. הלכתי לאיזה רב שלא מכיר אף אחד. הוא לא יודע מי זה זה, הוא לא יודע מי זה זה. הוא לא יודע מי אני, הוא לא יודע מי אחי. אז הוא אומר לי, תגידי, יש לך תאום? יש לך אח תאום? יש בינינו קשר מאוד חזק, אני לא יכולה. אני פעם אמרתי לה, אני מקווה שכשנמות, נמות באותו יום. כן, ככה, ממש. תזכו לאריכות ימים. כן, אריכות ימים. ובאמת סביב התקופה הזאת, הגיעה לך השמועה השקרית הזאת, מהנוראית שהוא... את
תראי, השורה הנוראית הזאת הגיעה אליי, ואני אגיד לך יותר מזה. אני הסתמסתי איתו, ועדיין דאגתי. יואו. הסתמסתי איתו, הוא שלח לי הקלטה, ואני עדיין דואגת. את מבינה מה? זה טלטל, אה? כמה זה... את כבר לא יודעת כלום, זה טלטל, את לא יודעת כן, לא, מה. רציתי לבוא לשם כמובן לבית חולים, אמרתי, אני אלבש את החליפת חלל הזאת, ואני לא יודעת מה, ו... וזה היה קטע. אפילו שדיברתי איתו, דאגתי. למחר, כל בוקר הייתי שולחת הודעה, ו... כן. זה גם אביו ומנור הרגישו ככה. שאפילו שהם דיברו איתו, ואפילו היו אצלו, אני חושבת, זה עדיין היה מפחיד, עדיין היה. כי הדברים האלה, לדעת, הם זוחלים, את... זה, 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 זה משהו, חץ רעיל שירו אותו, זה... וגם אם מוצאים את החץ, הרעל נשאר. בדיוק, זה מצלליות כאלה שזווה, פשוט זווה. פחדת שזה יגיע גם אלייך? לא. לא. לא, תראי, אני משתדלת להישמר, אני התחסנתי. אני לא מהמתנגדים. לקח לי זמן לדעת מה אני מרגישה בעניין, שמעתי כל מיני, וזה, התחסנתי. אני משתדלת לשמור, זה לא פשוט. לא פשוט, אה? זה, תראי, זה לא פשוט, אני עכשיו מחוסנת כבר... שבועיים וחצי אחרי החיסון השני. יופי, אז את... אבל אני אומרת, כן, אני השתדלתי, לא תמיד, זה בהשתדלות. זה כן, כן הפחיד אותי, זה כן מפחיד אותי, ואחרי שלומי אפילו יותר, כן. אבל לא, אף פעם לא הייתי, זאת אומרת, לא חוויתי קיצוניות מבחינתי, אני ראיתי אנשים ש... בפאניקה. שהיו בפאניקה ממש, אני לא הייתי בפאניקה, יש לי משהו באופי, צ'יל. אני יכולה להתפרק אחר כך, כן. כאילו, אני אתפרק אחר כך. ויש לי איזה משהו כזה, כזה שקורה משהו, אני קולית. אחר כך אני מתפרקת, אני זוכרת שלפני שנים רבות, הזמינו אותי מרשת ג' לעלות על איזה הליקופטר קטן, ביחד עם שדרנית של רשת ג' ולשדר את ה... מה קורה בדרכים. והם משמיעים שירים שלי והכל. הגעתי... לשדה אני רואה הליקופטר אחותי, שנראה כאילו איזה מישהו עיוור הדביק אותו, כנף כזאת, גלגל כזה, מה אף פעם אמרתי, על כזה דבר אני יעלה, יו. טוב, נכנסנו, עלינו, חיממו, עד שזה עלה, הדבר הזה, עד שימרי. ואז היא אומרת לי, תגידי שב... היא אומרת לי, לקריר, זה, בכביש הזה, בכביש ההוא, בכביש הזה. ואז פתאום, משום מקום, פתאום ה... אוי ובוי. הדבר הזה התחיל לטוס ככה עם האף למטה. במהירות. למה? ככה. אחר כך אני אסביר לך. אני אסביר לך. אוקיי. Okay. ככה. עכשיו, זאתי מרשת ג' צרחות, אנטי שלי. אני כלום. חוטי כלום. כלום? כלום. לא אומרת כלום, לא סדר. לא נושמת. לבן בפנים. אבל מחזיקה. אבל כן, אני מחזיקה. טורקיה. כן, טורקיה. טורקיה כזאת עם מין. מהשטחים. ורק אחרי שירדתי למטה, קרא את אוליב עם הרגליים לא ככה. לא יכולה ללכת. זה מה שהרגשתי. ואחר כך הבנתי מה קרה שם. לא משנה. אז זהו, אז יש לי עניין כזה, יש לי עניין כזה. של להחזיק ש... ולהתפרק אחרי. כן, של להחזיק ולהתפרק אחר כך, אבל לפחד, כאילו, אולי להתנתק קצת, אולי לפחד, לפחד ולהתנתק. אז כאילו משהו במוח אומר לי, זה מפחיד, תתנתקי. איזה קטע. את ככה גם מול רגשות, שאת צריכה להראות רגשות, או שברגשות לא? אוי, אל תשאלי, אתה עכשיו נוגעת בנושא. כן. אני, כמה שאני רגישה, וכמה שאני עמוקה, כמה שאני כותבת שירים עמוקים וזה, היה לי נורא קשה עם רגשות, היה לי נורא קשה להביע רגשות, היה לי קשה נורא לדבר. אני באה ממקום שלא דיבר, לא מדברים, לא משתפים. ההפך, אם אומרים לך מה שלומך, תגידי, הכל בסדר. גם אם את רוצה לשתות ציאניד. הכל בסדר. את שומעת, לאושקה. וככה, ממקום כזה אני הגעתי, וסגרתי המון בפנים. חבל לך על הזמן, מה שעבר עליי. זה פשוט לא להאמין. כי השתנה? כי אני, כן, בטח. הרבה שנים שאני זה, אבל עדיין, עדיין זה, אני ממשיכה לעשות את העבודה על הדבר הזה, זה לא קל לי, את יודעת, זה מין כזה. אבל אני בן אדם אופטימי, אני החלטתי שאני בוחרת בשמחה,
גם אם אני קמה בבוקר ואני מרגישה כמו איזה מחבש דופק לי במוח, עוד לפני שפתחתי את העיניים אני מרגישה שאני הולכת לקום מצב רוח על הפנים. אבל לפני שפתחתי את העיניים, אני מדברת עם עצמי שיחה, אני אומרת לעצמי, לאה, תקשיבי, אני קולטת אותה. אני קולטת איך את הולכת לקום. אכפת לך להיות לקום עם מצב רוח לא טוב, אבל בשמחה? יפה. זה היה לי דיבור כזה, היה מדליק לגמרי, כי כשקמתי ושמחתי כבר, קמתי ושמחתי. אין מקום לשני הדברים. אהבתי, אהבתי את הגישה. אז אני בוחרת, אני בוחרת בשמי, אני בן אדם מורכב, יש לי את שני הצדדים, אני בן אדם שמח והכל, ואני בן אדם מורכב, עם שכבות וכאלה, ואני חיה עם זה, ואני מתקרבת לזה, ובסך הכל, אני אוהבת את זה, ואני מגלה את הטוב שלי, שהרבה שנים היה נחבא, ובעזרת השם, תודה לאל, אני רק עומדת להגיד תודה, על הכל. על כל רגע ורגע. היום ממש, יותר מתמיד היום צריך להגיד תודה. יותר מתמיד. אנחנו נצא רגע להפסקת פרסומות קצרה, וכשנחזור לאה תספר לנו על החיבור שלה לשבת, וגם על האימהות לדנה, אנחנו מיד חוזרים. תודה שחזרתם אלינו, איתי נמצאת הערב לאה שבת. לפני הפרסומות באמת דיברנו על התקופה ששלומי אחיך היה מושפז, ואותם ימים גם יצא לכם השיר המשותף בו הביתה. איך זה הרגיש לשתף פעולה עם שלומי והילדים שלו? זה היה משהו כזה משפחתי, מנור ואביו, איך הרגיש כל הרגיש לך טבעי? כן, בסך הכל כן. אני תראי, כל מפגש שיש לנו, אני שמחה בו. כי חסרה לי משפחה, את יודעת, אנחנו אין לנו יותר מדי, אז כל פעם שיש איזה משהו, אני שמחה בו. אני גם מנסה תמיד ליזום דברים. אני זאת ששולחת שבת שלום כל יום שישי לכולם, אני זאת שמציעה הצעות, פגש. אז זהו, אז כן, כן, אני בעניין הזה לגמרי, כן. זה חשוב. אין לך דואט עם שלומי? למה לא? יש לי. יש לי כמה דואטים. כן, על אמא שלי. מה, זה משהו שאת מדברת על משהו ספציפי? לא, לא, אני כאילו ניסיתי להריץ בראש, אם היה לך ממש... זה נמצא איך נוח, יהיה לי, נו. כן. אם היה לך... דואט עם שלומי? כן. בטח שהיה לי דואט עם שלומי, היה לי דואט איתו של שיר ישן שכתבתי, הוא נקרא איך אנחנו, זה שיר מדהים בעיניי. ואחר כך, אחרי זה הקלטנו את חלום צועני של הג'יפסי קינג, שאני כתבתי לזה מילים בעברית. עכשיו, לא מזמן, הקלטנו שיר שכתבתי על אמא שלי, שהיה אמור לצאת ובגלל הקורונה, ובגלל שהשיר הזה יצא, אז כבר לא הוצאנו את ההוא, ואנחנו מחכים לזמן. אוקיי, אז מחכים. לזמן טוב. מקבלת לשאול, לא מספיק יש לנו ביחד. לא מספיק, וגם אני מחכה לשיר על אמא שלך. זה שיר שנראה לי. אני, לפי דעתי, אנחנו צריכים לעשות מופע משותף. או, נו, טוב, בואי נבקש שיתחילו מופעים. אם לא מופע כזה קבוע, אז באמת לשיר ביחד על הבמה, כי לשיר עם שלומי זה באמת בשבילי כיף, כיף שאי אפשר לתאר במילים, זה להרגיש אחד את השני ברמות אחרות. אחרות, מדהים. כן, כן, זה ברמות אחרות. וחוץ מזה, אני מאוד אוהבת לשיר עם זמרים וזמרות. אני אוהבת... שיתופי פעולה. אני אוהבת שיתופי פעולה, כן. אני אוהבת. בואי נדבר על דנה. בת כמה היא? דנה חן. בת 18, היא הייתה לפני שבועיים. וואו. ילדה מאומצת, אימצת אותה באיזה גיל? ילדה מאומצת, אני נורא מצטערת שלא אימצתי עוד. זה לא פשוט, לא? יותר ההליך. פשוט זה להיות בלי זה כפרה עליי. זה בטוח. יותר פשוט זה משכנע, להיות בלי זה. את משכנעת משוכנע, מה שנקרא. כן. תראה, אחרי שראיתי מה זה האימהות, אז אני רוצה, הייתי רוצה עוד ילדים. התהליך היה מאוד, מאוד, מאוד קשה. קשה, זהו. הוא היה קשה, זה היה תהליך קשה. אבל איך אמרה לי חברה, יש התחלה, יש אמצע, יש סוף. זה נגמר. צריכה לעבור את זה עם הרוסים, ועם זה, ועם השוחד שצריך לתת, וכל מיני דברים, חבל לך על הזמן, ואז
באיזשהו שלב, אחרי שעברתי את הכל, אז פתאום יש משפט, אמיתי משפט, עם שופט וכסנגור וכאלה, ועוברים איתך עוד פעם על כל הסיפור. על כל הסיפור נגמרה לי הנשימה בדיוק. למה עוברים איתך? למה משפט? לא הבנתי. עוד פעם עושים, עוד פעם עוברים. יש לך את הכסף, למה את מאמצת אותה? כן, כן, כל הסיפור הזה של מה קורה איתך, את בסדר, את לא בסדר, את זה, אין עלייך תלונות, יש לך, אין לך. הכל מהתחלה עד הסוף עכשיו. וואו, את אומרת כאילו, אמא. עכשיו, שמעתי על מקרה שאמא שהגיעה עם ילדה כבר לאימות, והם לא הסכימו לתת לה את הילדה. וואו. בשלב הזה, תביני, זה השלב האחרון כבר. אבל כל הזמן, מאז שיש לי את דנה, כל הזמן, רק גם בשביל דנה, וגם בשבילי. רוצה. איך אני מגדילה את הבית הזה? הייתי התחתן בעזרת השם. לא, הייתי התחתן בעזרת השם. אז היא תגדיל. אבל איך זה לגדל ילדה באמת לבד? לא פשוט, בחד הוריות. תשמעי, אני כל כך שמחה בזה, באמת אני שמחה בזה, שהשמחה צבעה צבעים אפורים בצבעים צבעוניים. הכל, זה כאילו שאני, משהו בתוכי פשוט פרח. וזה נורא עזר לי לעבור קטעים, את יודעת, אני כשהיא חולה, אני לבד איתה, כשזה, כן. כשזה. היה לי גם מקרה נורא מפחיד שקרה לי איתך, אבל על הזמן חודשיים בכיתי, לא הפסקתי לבכות. עכשיו, מה שאני משתדלת לעשות, תראי, היא גרמה לי לצאת החוצה. מעצמך. הילדה הזאת, המהממת הזאת, בלנרה, גרמה לי לצאת מעצמי. כן. ארוחות שישי, חשוב. אני ארוחות שישי, לא כי אני לא רוצה, כי יש לי כל מיני מחסומים, יש לי כל מיני... באמת בוא נדבר רגע על ארוחות שישי ושבת, כן. וקודם, מתי בעצם הרגשת איזשהו חיבור, או איזושהי קרבה ליהדות? תראי, פעם ראשונה זה היה, חברה שלי נתנה לי דיסק של הרב ארז משה דורון, סנתי, ויום אחד שמעתי אותו, היה פקק בדרך, והוצאתי אותו, שמעתי, וזה נורא דיבר אליי, פשוט דיבר אליי. ככה, הכי פשוט שבעולם. ושמעתי אותו כבר, יכולתי לחכות את הרב ארז מדבר, ברוב ששמעתי אותו. ואז הלכתי והייתי ביום עיון של הרב ארז בבת עין, שם ביער, ובכלל נדלקתי, ואז קניתי את כל הדיסקים בספרים, וככה התחלתי. התחלתי ללמוד אצל הרב ארז באופן קבוע, עשיתי סדנות, וגיליתי שזה מאוד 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 מוצא חן בעיניי, ויחד עם זה מאוד מאוד לא פשוט לי. לפני כמה זמן זה היה? זה היה לפני 10 שנים, 8-9 שנים, כאילו לא... לא תמיד הבנתי שאני, לא תמיד הצלחתי להאמין, ולא תמיד זה היה לי, זה לא הסתדר לי תמיד בקלות, או... זהו, זהו, ככה זה עכשיו, עד היום. עד היום. עד היום אני כאילו מתלבטת, פתאום זה, פתאום זה, פתאום זה. אבל אני אוהבת את זה. אני אוהבת את ה... אני לא קפדנית, יש לי חברות מקפידות, איזה טבע ומדקדקים. ברגע שמדברים איתי על הלכות, אני עושה ככה. כל פעם משהו חדש, אני אומרת, אוי, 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 אוי. אבל אני אוהבת את הכלום הזה של שבת, את ההמון הזה של שבת. לא כלום, המון של שבת. אני אוהבת לסגור את הטלפון, כי אני מחוברת עם הטלפון, פחד מוות. אז כן, שבת זה הזדמנות טובה לסגור. מבשלת לשבת? בטח, כן. אני מאוד אוהבת. גם זה הדבר שהתפתח כן. בשנים האחרונות, וגם את זה אני זוקפת לזכותה של דנה. אז כן, אני מערכת בבית לסעודות שישי, אני הולכת לחברות שלי, סעודות שישי לחברים בשכונה. יש לנו קבוצה כזאת בסינגל האחרון, יש את הפזמון שהוא אומר, איך בא לי לגלות מי אני, נכון? כן, בדרך אליך, בדרך שלך. איך בא לי לגלות מי אני, זה לא רחוק מהאמת. כן? כן, זה לא רחוק מהאמת, תשמעי, אני מרגישה שממקומות של התגוננות, מילדות, עתיתי על עצמי, כל מיני דברים כמובן בלי לדעת, כולנו יודעים את זה, כולנו מכירים את זה, ויש לי עוד המון מה לגלות במקור שלי. אני מהממת,
יש לי המון טוב לגלות, המון רק שאני אזכה, בעזרת השם, להשיל ממני את ה... את, את ה... כמה שיותר, כמה שיותר, לצאת עם האבטר, עם האבטריות שלי. יאללה, כן. מחכים לה. כן. מה הדבר שאת הכי מאחלת לעצמך? אני הכי מאחלת לעצמי שיהיה לי חופש פנימי אמיתי, ומתוך זה לב פתוח אמיתי. באמת, זה מה שמעניין אותי. אומץ. אצלי בחדר יש אבי אז כנמר, קל כנשר, יבור כערי ורץ כצבי. זה בדרך כלל תלוי בסוכות. בסוכות, בקשתים, זה הקישות, קישות של סוכות. הוא אצלי בחדר. וזה מה שאני הכי רוצה. אני הכי רוצה להיות וואו. וואו כזאת. אני וואו, שלא יהיה. זהו. כן, נכון, אני יודעת. אני מדברת כאילו אני לא, אני וואו. אבל אני יכולה להיות גם וואו, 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 וואו. אוקיי, אפשר להמשיך את זה. בהרגשה שלך, כן. בטח שכן. אני יודעת שיש הרבה דברים טובים, וזה משמח, זה דברים טובים. נכון. אני לא מרגישה שזה מה שיש. וזהו, בוא נסתדר. וזהו, יש עוד הרבה מתנות ואוצרות בתוכי לגלות. אני מאחלת לך שתגלי אותם, שתמציא את כל האוצרות האלה. אמן. תודה רבה שבאת אליי. בכיף. באמת תודה רבה. תודה רבה לכם גם שצפיתם בנו ושיהיה לכם לילה טוב.